שלום, הסרטון הבא יהיה באינטגרל כפול, הוא יעסוק בהחלפת משתנה. בואו נראה את התרגיל. בצד שטח התחום, כך ש-x גדול שווה מ-0, y קטן שווה מ-2x, y גדול שווה מ-x חלקי 2, x y קטן שווה מ-2a בריבוע, ו-x y גדול שווה מ-a בריבוע חלקי 2. נו טוב, הרבה משוואות. זה כבר צריך לעלות לי מחשבה על החלפת משתנים. עכשיו אני רואה, אם הם גם חוזרות על עצמם, פה אני רואה x y ו-x y, אז זה חזרה הראשונה. ואם אני אסתכל טוב על המשוואות האלה ואחלק ב-x, אז פה יהיה לי y חלקי x גדול שווה מחצי, זה פה, ופה יהיה לי y חלקי x קטן שווה מ-2, אז גם y חלקי x חוזר על עצמו. אוקיי, אז חזרות, דברים כאלה, ריבוי משוואות, זה אומר לנו שכדאי החלפת משתנה, והצבה היא ברורה, זה יהיה u שווה xy, ו-v שווה y חלקי x. עכשיו u זז בין a בריבוע חלקי 2, זה 2a בריבוע, ו-v, שהוא y חלקי x, ינוע בין חצי ל-2. יפה. עכשיו אם אתם שואלים למה x גדול שווה מ-0, אז שימו לב, זה שתי ישרים, כן? זה תחום שהוא בין שתי ישרים, ואלה זה שתי היפרבולות, אז כאילו זה מין איזה עקום, משהו עקום לא מקביל לצירים של ישרים שלא מקבילים לצירים עם שיפוע, והיפרבולות שעוטפות אותם, וה-x גדול שווה מ-0 נועד להגיד לי שזה קורה ברביע הראשון. שלמעשה x גדול שווה מ-0 בתחום הזה אומר לי שזה x גדול מ-0 ו-y גדול מ-0, זה אומר לי שזה הצורה שנסגרת ברביע הראשון. ולא נגיד, יש לי גם את ההיפרבולות האלה, הם גם ברביע השלישי, אבל זה לא יהיה רלוונטי למה שהולך כאן. מה שהולך כאן עם x גדול שווה מ-0 אומר לי שהחיתוך הזה, שזה מין איזה צורה עקומה לא מקבילה לצירים של חיתוכים של היפרבולות עם ישרים, היא ברבי הראשון. זהו, כאן גמרנו עם x גדול שווה מ-0, שזה בעצם אומר לי x גדול מ-0 ו-y גדול מ-0, וזה יהפוך לי עוד מה תראו את היעקוביאן לשונה מ-0, איזשהו ביטוי, ואז באמת יהיה אפשר לדבר על החלפת משתנים. אם אין החלפה חד-חד ערכית, אנחנו בבעיה, כן? אני רוצה שהיא תהיה חד-חד ערכית ההחלפה, אז שזה הייתי צריך להדגיש, אני ברבי הראשון וזהו. ואז אתם תראו שהיעקוביאן יהיה בסדר, אבל אם דיברנו על יעקוביאן, בואו נעשה אותו. אני מזכיר לכם, הנוסחה של היעקוביאן זה 1 חלקי הדטרמיננטה של ux, uy, vx, vy, ואז זה ערך מוחלט. טוב, ux זה y, uy זה x, vx זה מינוס y חלקי x בריבוע, vy זה 1 חלקי x. יפה, עכשיו בואו נעשה את הדטרמיננטה, זה יצא לי y חלקי x, מינוס מינוס זה פלוס, y חלקי x, כן, תעשו את הצמצומים. עכשיו, בגלל שאמרתי לכם x גדול שווה מ-0, זאת אומרת שזה ברביע הראשון ו-y ו-x הם חיוביים לכן, אז אני יכול להגיד שאני יכול להוריד את הערך מוחלט. אחרת, שוב אני אומר, יכול להיות שהייתי בבעיה, אם לא הייתי בטוח שהיעקוביאן מתאפס, אז ההעתקה היא לא חד ערכית ואני בכלל בבעיה. ועדיין גם יכול להיות לי בעיה, גם אם היעקוביאן הוא לא שווה 0, אני יכול להגיד תמיד, ואני לא בטוח על הסימנים, זאת אומרת, הערך מוחלט הייתי צריך לפצל, פעם שהוא חיובי, פעם שלילי, או דברים כאלה. אז גם אם היעקוביאן הוא לא אפס, אני עלול להיות קצת בבעיות, אבל אצלנו הוא גם שונה מאפס, וגם אפילו אני יכול להגיד שהערך מוחלט לא מפצל לי פה את ה... אין לי פה תוכן חיובי ושלילי, בגלל ש-x ו-y הם חיוביים, אני יכול להוריד את הערך מוחלט, נקודה. זה 2y חלקי x. 1 חלקי 2y חלקי x. יפה. עכשיו שימו לב ש-y חלקי x הוא כמובן v, אז כתבתי 1 חלקי 2v, הרי כל הקורדינטות שלי יהיו ב-u ו-v, וגמרנו עם x ו-y, אז יש לי את השטח, אני מעביר את זה לקורדינטות של u ו-v, ולא לשכוח את היעקוביאן, ובואו נשים את הגבולות אינטגרציה, זה u בין a בריבוע חלקי 2 ל-2a בריבוע, ו-v בין חצי ל-2. טוב, יאללה, בואו נתחיל לעשות את זה. האינטגרל לפי u זה u חלקי 2v, אני צריך להציב 2a בריבוע ולהוריד a בריבוע חלקי 2, 2 פחות חצי זה 1.5, אז יהיה לי 1.5 a בריבוע חלקי 2, חלקי 2v. 1.5 אגב זה 3 חלקי 2, חלקי ה-2 פה זה 3 חלקי 4 a בריבוע, כפול 1 חלקי v. יפה, בואו נעשה את האינטגרל לפי v, האינטגרל של 1 חלקי v זה ln v, בערך מוחלט. כשאני מציב 2.5 זה ln 2 פחות ln חצי. אני מזכיר לכם, ln a פחות ln b זה ln של a חלקי b, אז זה ln של 2 חלקי חצי שזה ln 4. 4 זה 2 בריבוע, אז אני יכול להוריד את החזקה אחורה, אז יש 2 ln 2 כפול 3 רבעי בריבוע. טוב, 2 ו-4 אני יכול לצמצם קצת,
3 חלקי 2 a בריבוע כפול n2, ופה אנחנו מסיימים. בהצלחה.